קוראים לי יאקי, אני יועץ מחוות אג'ס פארקס. שמח מאוד שבאתם. למצגת עם השם המפוצץ הזה. אנחנו הולכים לדבר עכשיו על מה שנקרא על פי הפלנינג, או קורא אותו פלנינג. שזה משהו שמתעסק הרבה עם אנשים, שזה מעניין כי אנחנו במסלול של הכלים. מי פה בחברה של, בארגון שהוא שייך אליו עושים PI planning, שרים את היד? יפה. אוקיי. אז אנחנו נדבר על זה, וזה חשוב, כי בעצם מה שקורה שם ב-PI planning זה קסם. אנחנו נתעסק עם הכלים שבעצם עוזרים לעשות דבר הזה. והסיפור שלנו מתחיל בעצם לפני בערך שלוש, קצת יותר משלוש שנים, בפורים. מי יודע מה קרה לפני שלוש שנים בפורים? קורונה, נכון? זה כיף. האמת שלי קודם הייתי בחוץ ויש מלא אנשים וזה ממש ממש כיף, ממש ממש כיף. אז מה שהיה לפני שלוש שנים בפורים זה שאני עבדתי אז עם חברת ריסקיפייד והתכוננו לעשות API planning. ולמי שלא מכיר, API planning זה משהו שפעם היינו עושים משהו עם הרבה מאוד פתקים, הרבה מאוד חוטים שכל הארגון בעצם עושה ביחד. אנחנו עושים את זה, לפי דעתי, בכל ארגון שאנחנו עובדים איתו, זה מאוד מאוד אפקטיבי. ואז בעצם היה צריך להיות ביום ראשון PI planning, ואז ביום, חמישי, אני חושב, הודיעו שלא הולכים לעבודה ביום ראשון. אז זה היה מאוד משמח. ואז היה צריך לחשוב בעצם מה לעשות, והמצגת הזה מתעסקת עם, מה כדאי, מה אפשר לעשות. מה זה PI planning? כן. אז PI planning זה קיצור של Program Increment Planning או Quarterly Planning, שזה בעצם תהליך תכנון שמתכננים בעצם, זה בדרך כלל רבעון, לפעמים זה חודשיים, זה גם יכול להיות פחות, זה בעצם כמו ספרינט גדול. וזה משהו וטוב, אני אדבר על זה עוד בהמשך. באופן עקרוני זה יש לי מתכנן רבעון. והקליקר לא עובד, אז גם זה לא עובד. שום דבר לא עובד. רגע. אוקיי. אז רק את הסקופ, אני אעביר את השקף הזה מהר. בעיקרון, מה שאנחנו רואים למעלה, למעלה יש לנו בתהליך התכנון של החברה, אז יש תהליך שמתכננים את ה-Roadmap, ומדי פעם מגיעים דברים, ועושים להם ballpark estimation, ויש גרסאות שמתחילות לרוץ. זה כל הצד העסקי של החברה, אבל הצד של ה-development עובד במה שנקרא ב-cadence. באיזשהו כן, מקצב מאוד ברור. זה בדרך כלל רבעון. כל רבעון, אני בעצם, אם נגיד התחלנו את הרבעון הראשון בינואר, אז איפשהו במהלך פברואר, וזה נורא תלוי בסוג של החברה, כמה אתם גמישים, כמה אתם צריכים מראש להתכונן, איפשהו באמצע פברואר אנחנו עושים פגישת קיק-אוף עם המנהלים, שבה אנחנו מתחילים לדבר על הסקופ של הרבעון הבא. ואז בזמן הזה, בין הקיק-אוף ל-PI planning, אנחנו בעצם לוקחים את הפיצ'רים האלה, את האפיקים, ומתחילים לפרק אותם, להכין אותם לתכנון. ומה שקורה בתכנון עצמו בעצם כל החברה, זאת אומרת כל ארגון הפיתוח וכל ארגון המוצר, ואם אפשר גם אנשים אחרים, כולם, כל המפתחים, כל הבודקים, כל הראשי צוותים, כולם יושבים במשך יום או יומיים, ואם צריך גם שלושה ימים, ועושים תכנון לרבעון הבא, לא תכנות, תכנון. וזה בעצם מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, והשאלה היא איך לעשות את זה כשבעצם אנשים לא נמצאים פיזית בחברה. אנחנו לפני הקורונה היינו מטיסים אנשים מחו"ל, כולם היו מגיעים ועושים את זה, זה היה מאוד מאוד נחמד ומאוד מאוד יקר. ועכשיו לא כל כך, עכשיו זה קצת יותר קשה, כמו שאני מקווה שבקרוב אפשר לעשות גם את זה. אז למה בעצם, למה זה טוב הדבר הזה? למה זה טוב התהליך הזה? ראשית כל, בדרך כלל בחברות שעובדות בסקראם, אז יש הרגשה שרואים רק ספרינט אחד קדימה. אז הדבר הזה עוזר לצאת מהסיפור הזה. לדעתי הדבר העיקרי, אחד משני הדברים העיקריים שזה עושה, זה שכל חודשיים שלושה בעצם אנחנו מתחילים מחדש. כמו שבסקראם יש כל שבועיים ספרינט, אז פה כל פעם התהליך הזה של התכנון, התהליך של החשיבה, איך נעשה את זה הפעם, ומה נעשה שונה,
זה תהליך מאוד מאוד יפה. זה תהליך שבעצם נותן לחברה להשתפר מפעם לפעם. אני ליוויתי ארגונים לאורך שנה, שנה וחצי, שנתיים, ואתה רואה איך כל שלושה חודשים הארגון עושה את זה יותר ויותר טוב. זה מאוד מאוד יפה. כמובן שזה משפר את הפרדיקטביליות, כי אנחנו לומדים לתכנן, שזה לא פשוט בכלל. ויש את העניין שבעצם זה נותן, מגדיל מאוד את האנשים. כמו שאמרתי, זה עושים את זה עם כל האנשים, שזה נשמע בזבוז זמן מטורף, אבל אתם מקבלים בחזרה את כל ההשקעה הזאת. כי זה אנשים שיושבים, שמתחברים לתוכנית, וכשעושים את זה, זו פעם ראשונה, מי שעושה את העבודה בעיקר זה ראשי צוותים. אני עבדתי עם חיל האוויר, וזה חיילים. ובהתחלה ראשי צוותים אלה שעשו כל עבודה, אמרתי לראשי צוותים, המטרה שלכם היא לשבת על שולחן עם רגליים למעלה. ואחרי שנה וחצי זה מה שהיה. מי שעשה את התיאומים זה האנשים, זה לא ראשי הצוותים. אלה אנשים שהניעו את הכל, וככה בעצם האנשים, יש להם, הם בעצם, הם מקבלים ownership על התוכנית, מכיוון שהם אלה ש... שעושים את התוכנית. אז זו הסיבה. זו עוד אחת מסיבות, ואני ממליץ בחום לעשות את זה. מי שרוצה לקרוא, יש מלא חומר באינטרנט, יש את האתר של Scaled Agile, שיש שם דף שלם רק לדבר הזה, עם האג'נדה שלו. אני לא כל כך נכנס לזה, אז תקראו ותעשו את זה. יפה. אז עכשיו, ראשית כל, לפני שאנחנו מדברים על הכלים, אני רוצה להכיר לכם כלי שאתם מכירים. מה בעצם הכלי הכי טוב בשוק? פשוט התעשייה שלנו נורא מתלהבת מכלים. הייתי פעם אצל לקוח ודיברנו על משהו, ואז אמרתי, גם יש איזה כלי? זה כלי, סוף סוף זה משהו מעניין, משהו טנג'יבל. אז אני רוצה שלא נתבלבל, וכל הדבר הזה, ה-PI planning, אנחנו נדבר על כלים, אבל מאוד חשוב לדבר, כל הזמן לדבר, כי זה בעצם מה שפותר את העבודה, הכלי עצמו ממש הוא פותר את העבודה, אז לדבר, ובאמת כשאני... אז אם אני אדבר ככה, סקירה מלמעלה של הדברים העיקריים שקורים ב-PI planning, אז אמרנו שיש קיק-אוף, בערך חודש או חודש וחצי לפני, יש תכנון, יש את ה-execution, לא לשכוח, גם חשוב, ויש את ה-inspect and adapt, שזה השם שאנחנו קוראים לרטרוספקטיב של הקוורטר או של ה-PI, הדגשתי מאוד, בכל אחד יש את הכלים, דיברתי לא מזמן עם איזה לקוחה פוטנציאלית, spreadsheet presentation, השלב של הקיק-אוף, שלב של סיור מוחות, מהניסיון שלי, spreadsheet ומצגת, עובד מעולה, לא תרשום דבר מעבר לזה, תכף נדבר על מה קורה בזמן התכנון וה-execution, וגם ברטרוספקטיב, spreadsheet זה נהדר, וכמובן כל אחד מהדברים האלה מלווה בהרבה מאוד שיחות, מאוד מאוד חשוב. אז בואו נדבר על הכלים. כל הכלים האלה הם מעולים, וצריך לראות מה מתאים לארגון שלכם. אז מצד שמאל אנחנו רואים את ג'ירה, ומתחתיו את אג'ור דאב-אופס. אג'ור דאב-אופס, דרך אגב, הוא קצת יותר מג'ירה, איך לעשות דברים לבד, בלי תוספות, אבל שניהם כלים תפעולים, כלים מאוד תפעולים. ואם אני הולך משם ימינה, אני רואה את למעלה, Advanced Roadmap, שאנחנו תכף נדבר עליו קצת יותר, קנדיס, מיורל ומירו. עכשיו, מה ההבדל ביניהם? ההבדל ביניהם הוא ש-Advanced Roadmaps הוא מה שיושב בעצם חלק מג'ירה, חלק אינטגרלי מג'ירה, ולכן הוא מאוד נוח לעבוד איתו. כאילו, הוא לא צריך להתאמץ יותר מדי, צריך לשלם את הפרימיום של ג'ירה, והוא פשוט שם, והוא מחובר ישירות לג'ירה, זה גם החיסרון שלו. אם אני הולך להכי ימינה, אז יש מירו ומירו, שזה בעצם whiteboarding. למעשה, בהתחלה אנחנו עושים בעיקר איתם את ה-PI planning, וזה מה שיפה בכלים האלה שהם לא מחוברים בכלל לג'ירה, זה שזה נותן הרבה מקום ליצירתיות, אוקיי? בתכנון, לחשוב איך לעשות את הדברים. כשאני עובד פה, או בג'ירה, גם בג'ירה עצמה אפשר לעשות את זה, אז אני, על המערכת התפעולית אני עובד, אני צריך ליצור סטורי חדש, אז אני צריך ליצור סטורי עם כל השדות שלו, זה בדרך כלל מישהו אחד עושה, זה לא נוח. כשאני הולך פה מצד ימין, אז אני יכול לעשות מה שבא לי, אבל אחר כך אני צריך להכניס את זה לתוך הג'ירה. יש גם את הקנדיס, זה גם כלי מעולה, יש לנו דרך אגב תמיכה מדהימה לקנדיס, גם כלי מאוד טוב, אבל שוב זה כבר לא בתוך ג'ירה. אז אנחנו היום נדבר על Advanced Roadmap, שזה, פעם קוראו לזה פורטפוליו, למי שמכיר. איך זה נראה? זה נראה ככה. רגע, פרצי לפי דעתי, לא? זה נראה ככה, וישר כולם חושבים, זה גאנט. זה לא גאנט, זה לא MS Project. למה זה לא גאנט? כי גאנט, אני זוכר שאני עבדתי גאנטים לפני הרבה מאוד שנים,
גנטים זה, יש ריסורסז, ובגנטים יש לוחות זמנים מאוד מדויקים, ויש מיליון תלויות, ופה אין זה. הכלים האלה לא בנויים בשביל הדברים האלה. אפשר לעשות תלויות, ואפשר להגיד מי עושה, אבל לא כדאי. באופן עקרוני, כשאנחנו מתכננים את זה, את הריבון, אנחנו מתכננים לפי הוולוסטי של הצוות, ואנחנו לא מתכננים מי יעשה מה, זה לא מעניין. והתוכנית הזאת היא למעשה רק בייסליין למה שקורה אחר כך בריבון, כי אחר כך בריבון הדברים כל הזמן השתנו, אבל זה בסדר, כי יש לנו בייסליין. אם הכל משתנה, אז אין טעם לעשות את זה. אבל בדרך כלל לא הכל משתנה. בדרך כלל משהו כמו 60-70 אחוז לא משתנה, וזה בסדר. אז בעיקרון הכלי הזה, ככה נראה הכלי, אוקיי? יש את הגרפים מצד ימין שמראים את המשימות. מצד שמאל אתם יכולים לראות, יש את ההיררכיה. מה שנחמד בכלי הזה לחובבי ג'ירה, באשר הם, זה שאפשר להוסיף עוד היררכיה. מעבר לאפיק הנצחי, אפשר להוסיף פחות או יותר מה שרוצים. אפשר להוסיף פיצ'ר, פורטפוליו, תים, you name it. ואנחנו רואים, זה הוויו שרואים פה כרגע. הוויו שרואים זה שבעצם יש את הלמעלה, כאילו זה הגרסה, ומתחת יש איזה אייקון חדש, שזה אייקון של, אני לא יודע, נגיד פורטפוליו, ומתחתיו יש אפיקים, אפשר לפלטר פה, אפשר לראות רק היררכיה מסוימת, הוא יודע לעשות אגרגציה של תאריכים, הוא יודע לעשות אגרגציה של סטורי פוינטס, כלי מאוד נחמד, הוא יודע לעשות את הדברים האלה. בסך הכל מאוד אינטואיטיבי, הוא גם לא מסובך יותר מדי. כמה מילים על הסטאפ. ראשית כל, באופן כללי, וגם חושב שישאלו את זה יותר מאוחר, בג'ירה כדאי לעבוד עם פרויקט אחד. זה עושה את החיים קלים יותר. זאת אומרת, בדרך כלל, הפרויקט בג'ירה, זה לא קשור לפרויקט תוכנה, זה קשור לתהליך שלכם. אז אם התהליך דומה לכל הצוותים, אז כדאי לעבור עם פרויקט אחד. כל צוות צריך בורד אחד. כאשר הבורד, הפילטר של הבורד, כשאתם לוקחים את ה-Advanced Roadmaps, זה מגיע עם מה שנקרא Shared Teams, אז להגדיר צוות לכל, להגדיר טים לכל צוות, ואז הבורד צריך להיות מבוסס על הדבר הזה. זה מאוד מקל על העבודה. יש נושא של One Sprint for All, a separate sprint for each team, One Sprint to rule them all, שזה, יש שאלה האם כל צוות מנהל בעצמו את הספרינטים, או יש מישהו אחד שמנהל מרכזית את הספרינט לכולם. אצלנו ב-Agile Sparks יש חילוקי דעות לגבי הנושא הזה. אני חושב שזה ברור שזה צריך להיות ספרינט לכל צוות, כי זה נותן לצוות שליטה על מה שקורה אצלו, וזה לא מפריע לשום דבר, אבל זה באמת עניין של החלטה. מה עוד? יש נושא של דאטה, הבורדים בעצם זה הדאטה סורס של הפלן. מה שעוד צריך לעשות זה בעצם מראש ליצור ספרינטים לכל הקוורטר. אוקיי? כי בעצם בתוכנית אני משייך דברים לספרינטים. לא ציינתי את זה מקודם, אבל גם כשאני בעצם רוצה לתכנן משהו, אני לא נותן דיו דייטס, גם משהו שונה מגן, דרך אגב, אני נותן דיו דייטס, אני אומר ספרינט. תמיד זה ספרינט. זה יהיה ספרינט 3, זה יהיה ספרינט 4, אני יכול לעשות תלויות, אבל התלויות הן בין ספרינטים. לא עם תאריכים. הבעיה פה שאם נגיד אני לוקח ואני מזיז את אחד הגרפים האלה, הוא ישר תוקע תאריך, לא כדאי לעשות את זה. ספרינטים זה דבר ממש נחמד. מה ששונה, שבעצם כל התכנון שלי, שאני עושה בתכנון פה, התכנון הוא לפי ספרינטים. אני אומר, מה אני עושה בספרינט 1, ב-2, ב-3 וב-4? אני לא מתכנן את התאריכים, זה מאוד מפשט, זה מאוד מפשט הספרינטים, כי התאריכים זה מתחיל לראות כמו גאנט, זה נגמר פה, זה נגמר פה, כל השיחה שלנו בדרך כלל היא בספרינטים, היא לא בתאריכים. כן, מה? אוקיי. בסדר. לא, ספרינטים לא מגבילים, ספרינטים זה עובד יופי. אז אם זה עובד בספרינט, גם מי שעובד בקנבן אפשר לעשות עם ספרינטים, אפשר לעשות בערך. אבל מהניסיון שלי, מי שעובד עם קנבן, זה מתכון לבלגן. אלא אם כן הצוות הוא מאוד מאוד מנוסה, לא כדאי לעבוד עם קנבן, זה מתכון להרבה מאוד בלגן, לכאוס. זה רק פשוט נשמע נוח, כי לא צריך לעשות פלנינג, לא צריך לעשות מלא דברים, אבל בעצם גם בקנבן צריך לעשות כל הדברים האלה, אז אני ממליץ בכל הלב לעשות סקראם. למרות שאני התחלתי כאיש קנבן. אז עכשיו, כשאנחנו מתכננים את הספרינטים, מכיוון שאנחנו נותנים את הספרינטים באמת, ולא לפי תאריכים, אני יכול בכלי הזה בעצם לומר כמה נקודות או ימים, איך שאתם לא עובדים, או כמה סטוריז,
אני לא חשוב בכל ספרינט, אוקיי? בדרך כלל בתחילת ה-PI planning, כשהצוות יושב ומתחיל לתכנן, הדבר הראשון שעושים זה בעצם לראות כמה אנחנו נוכל לעשות בכל ספרינט. את זה אפשר לדעת לפי ה-velocity של צוות, יש את ה-velocity chart בג'ירה, צריך להתאים אותו לפי, אם יש חגים או משהו כזה, צריך לשנות את זה, אבל זה עושים, זה עובד גם אם יש ספרינט אחד לכולם וגם אם יש ספרינט לכל צוות, זה עובד. כאשר במהלך התכנון אני יכול לראות, אתם רואים את הגרף האדום שם למעלה, אני יכול לראות אם תכננתי יותר מדי או עדיין יש לי capacity חופשי בצוות. התכנון ב-PI planning, אני לא מבצע תכנון מפורט לכל הרבעון. התכנון מפורט מבצע על ספרינט הראשון בדרך כלל ואולי קצת לשני. בדרך כלל אומרים אולי קצת לשני, אבל בדרך כלל לא מפרטים לשני כי זה די מורכב. אז אני אמור, אני מתחיל מהספרינט הראשון, אני שובר לסטוריז, והספרינטים הבאים אני מתכנן כבר בלוקים גדולים, סטוריז גדולים שרק ממלאים את הספרינט. כי לפרק עכשיו מראש דברים שאני אעשה בעוד חודש, זה פשוט בלבול של זמן. כי זו הבעיה עם פיתוח תוכנה, שזה דבר מאוד מורכב, ודברים כל הזמן משתנים. ולכן אני משתדל כל הזמן לא לעשות דברים שאני לא חייב לעשות. כמובן שכל סטורי או דמו בל, זה לא קשור לכאן, כן. מה המשמעות בעצם על תכנון רבעוני, שאתה יודע מה אתה יכול לעשות לרוב בספרינט השני? מה המשמעות של תכנון רבעוני, אם אני לא יודע מה לעשות, מה אני הולך לעשות בספרינט השני? אני כן יודע, אני פשוט מתכנן את זה ב-high-level. אני כן מתכנן, אני כן קובע מה אני עושה בכל ספרינט, אבל אם יש לי נגיד פיצ'ר שאני מתחיל לעבוד עליו בעוד חודש וחצי, אז אני חושב, הפיצ'ר הזה, וזה ממש ככה, אני יכול בערך לעשות את זה בספרינט הראשון, ואת זה בספרינט, כאילו בספרינט כאילו מספר 4, ואת זה בספרינט מספר 5, וזה מספיק טוב לעכשיו. העניין עם הדבר הזה, שיש נטייה להפוך את זה לגנט, להתחיל לפרק, כי ככל שאנחנו מפרקים יותר ככה, אנחנו יותר בשליטה. אבל זה אשליה. כמה שלא תפרקו, זה דברים שתנו אחר כך. אתם פשוט מבזבזים את הזמן. אז זה צוות טוב, זה צוות שיושב על ה-PI planning, ותוך כמה שעות גומר את התכנון הרבעוני, מדבר על תלויות עם הצוותים אחרים, ומסיים את העבודה ומתחיל לעבוד. אוקיי? כי מה שחשוב זה לעבוד, לא לתכנן. תכנן, אנחנו צריכים את המינימום שאנחנו צריכים, כדי שנבין לאיפה שאנחנו הולכים. אוקיי? תזכרו תמיד, המינימום. התכנון לעצמו לא מוסיף ערך. אנחנו רוצים לעשות את המינימום שצריך, כדי שנוכל להתקדם. כאמור, בכלי הזה אפשר לעשות גם תלויות. שוב פעם, ג'ירה זה לא משהו שבאמת בנוי תלויות, זה לא נוח, ולכן כדאי להעמיד בזה כמה שיותר. בלוחות הפיזיים היינו עושים תלויות עם חבלי, עם חוטים, אז צריך להתאמץ. פה לא צריך להתאמץ, זה יותר קל, אבל צריך להשתדל לא לעשות הרבה תלויות. אם יש הרבה תלויות, צריך לחשוב למה יש הרבה תלויות, ולעשות אולי לטפל בבעיה הזאת. אז אפשר לעשות תלויות, הכלי מראה, הכלי אפשר ממש לפלטר כל מיני וורנינגים, אפשר לראות שמשהו שתלוי במשהו כבר זז בתכנון, הוא מראה את זה מאוד יפה את הדברים האלה. לגבי מעקב, אז בעיקרון רוב הכלים לא עושים את המעקב ממש טוב. הם יודעים טוב לתכנן, אבל לא לעקוב למה, אני חושב למה, כי המעקב עצמו צריך להתבצע על ידי אנשים, לא על ידי כלים. הכלים יכולים לתת חיווי מסוים. אבל הדרך לעשות את זה היא בעצם לכל צוות יש פרודקט אונר. אני רוצה להזכיר לכם שמי שמדווח את ההתקדמות של הצוות זה פרודקט אונר, לא סקרם מאסטר. ככה צריך להיות. ובעיקרון, בסוף כל ספרינט, יושבים עם הצוות, עם התוכנית, ובעצם רואים לאיפה, מה קורה, מה צריך לזוז, והפרודקט אונר צריך לטפל בבעיות האלה. יחד עם זאת, מי שבאמת רוצה כלי, תמיד יש כלי, אז הכלי עצמו הוא לא מראה טוב פרוגרס, הוא מראה טוב מה המצב, ואיפה הדבר, אבל הוא לא מראה נגיד איך התקדמנו, איך כל הדברים שלנו התקדמו. אז אנחנו באג'ה ספארקס, עם פרסומת, פתחנו אדון, מי שרוצה, זה בטא, מי שרוצה לנסות, שיצור איתי קשר, אנחנו מראים כמה אפיקים במצב כזה, מה זה? זה אוטומטי, כן. עצרו את הקשר, אני אעזור לכם. טוב, אז אני רוצה לסכם. אלא אם כן אתם חמישה אנשים ומטה, אני מציע לעשות את התהליך הזה של תכנון רבעוני. יש הרבה חומר, עצרו איתנו קשר. יש הרבה מאוד כלים, יש עוד כלים שאני לא הראיתי כאן. מה שאני הראיתי זה דברים שאנחנו, לבטא ודיאטי, מתעסקים איתם.
זה לא כזה קריטי באמת הכלי, צריך לראות מה אנחנו הולכים להשתמש בו. בסופו של דבר, הקסם של התהליך הזה יקרה, לא משנה באיזה כלי תשתמשו. אוקיי, אז זו החלטה קריטית. וכאמור, כל זמן שאתם מדברים ביניכם, יהיה בסדר.